Esto que viene ahora, ustedes deben conocerlo, le llaman el mija moja, pero hay varias versiones de mija moja. Así que yo les voy a enseñar esta. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא פתילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקי הים לפני משה ומרים, ואלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חסך ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. La respuesta, amén.